מי שמתבונן, מתבונן בפרשה, רואה איך שיעקב אבינו מתחילתו עד סופו, אולי ימושני אבי. איזה קום נא שווה ואוכלה, קום נא אבא, תקום בבקשה. איך הגעת כל כך? כי יקרא השם אלוקיך לפניי. אתה רואה אצל יעקב לאורך כל הדרך, הנהגה של עדינות. בצד, בשקט, כולו עדינות. כמה הוא בורח מאגרסיביות, מהפראות, בדיוק הפוך. זה יעקב אבינו. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה בחינוך ובעבודת השם. יהודי צריך ללמוד, זה החינוך. פרשת ויצא מתחילה עם ויצא יעקב. תצא, אל תריב עם אח שלך. תלמד לוותר, אתה תצא. אבל הוא תפס לי את המידה, הוא תפס לי את המידה. אתה תוותר. אתה רוצה לזכות כמו יעקב אבינו? תוותר על המיטה. תוותר, תלך אתה, תישן שם. אתה תוותר לו שהוא יקבל את הארטיק. תוותר. אל תריב, לא שווה לריב על זה. חינוך לעדינות. אני חושב שזה חוט השני אצל יעקב אבינו. עדינות הנפש. לא סתם הוא נקרא בחיר שבאבות. משהו, משהו, משהו. עם כל הניסיונות הקשים שלו. ומה מיוחד אצלו? להודיעך שכוחו גדול. זה כלום בשבילו לתת בוקס אחד ולשלוח אותו לכל החיים. נחל לכל החיים. יכל לתת לו אחד להעיף אותו. אבל, הוא לא עשה את זה. עדינות. יהיה רצון שנזכה כולנו ללמוד, ללמוד קצת, קצת מאורחותיו של יעקב אבינו. עדינות, עדינות הנפש. אמן, כן יהיה רצון. אמן.